בוקר טוב לכולם. טוב, עכשיו שומעים, כן. אז שלום לכולם. דוח החדשנות של רשות החדשנות יוצא פעם בשנה, והוא איזושהי תמונת מצב של תעשיית החדשנות, תעשיית ההייטק. זה דוח מאוד מקיף. יכולתי לדבר עליו עכשיו שעה, אבל יש לי רק 10 דקות, ולכן אני רוצה לתת איזושהי תמונת מצב של תעשיית ההייטק והאתגרים הגדולים שאנחנו רואים שניצבים בפנינו, בפני תעשיית ההייטק. מטרת קיומה של רשות החדשנות זה להסיר חסמים. אנחנו גוף ממשלתי שמטרתו לנסות לזהות מהם החסמים שמונעים מההייטק להמשיך לשגשג ולהגיע למיצוי הפוטנציאל המקסימלי שלו, ונסות להסיר אותם. לצורך זה אנחנו עושים את המחקר, וזה מה שאני רוצה לחלוק איתכם ב10 דקות הקרובות. אני באופן אישי נמצא ברשות החדשנות רק חודש וקצת, אז כל הקרדיט למה שתראו הוא לקודמי בתפקיד ולצוות הנהדר שעשה את העבודה, אבל אני יכול להגיד לכם שכמנכ״ל בתעשייה, משהו כמו 25 שנה בתעשיית ההייטק, התפקיד האחרון מנכ״ל רד בקבוצת רד בינת, חברה גלובלית גדולה שהמטה שלה יושב בישראל, שיש לה מרכזי פיתוח בישראל, יש לה מפעל ייצור בישראל. כל מה שתראו כאן חקוק בסלע. זה לא איזה מחקר תיאורטי, אלא באמת האתגרים של ההייטק במדינת ישראל, או אם תרצו, כשמסתכלים על הגודל של ההייטק בכלכלה, זה כבר האתגר של מדינת ישראל, לא של ההייטק. אז בואו נתחיל. שתי שאלות שאני אנסה לתת עליהן תשובה ב10 דקות הקרובות, או ב8.5 שנותרו לי, זה האם ישראל היא עדיין הסטארט-אפ ניישן, ולמה אסור לנו לנוח על זרי הדפנה. אז בואו נראה. קודם כל נתחיל בקצת נתונים. ההייטק באמת, שנת הקורונה, שנת 20, גם החצי הראשון של 21, שגשוג מדהים. באמת אין מה להגיד. כמה נתונים נבחרים, שנת שיא בייצוא של ההייטק, 50 ביליון דולר, שנת שיא בגיוסים הציבוריים והפרטיים, 14 ביליון דולר, שווי שוק חברות ישראליות בוול סטריט, נתון מדהים, 300 ביליון דולר מעל, ו-68 יוניקורנים. האמת שהשקף הזה נעשה השבוע שעבר, לדעתי מאז התווספו עוד כמה, ומעניין אם מישהו יודע כמה יוניקורנים יש בכל האיחוד האירופאי כולו. 47, אז רק כבנצ'מרק, בהחלט. אז אם אני אצטט משיר המעלות, כשמסתכלים על השקף הזה, היינו כחולמים, נכון? הכל נראה מצוין, והלוואי וימשיך, מה שנקרא. אז בואו נעשה קצת זום אין לנושא של גיוסי כסף. בצד ימין אתם יכולים לראות את סך ההשקעות הפרטיות בחברות הייטק בישראל, אתם רואים את הסלייד הנהדר הזה של העלייה ועלייה ללא הפסקה עם שנת השיא בשנת 20, 11.5 מיליארד דולר. בצד שמאל אתם יכולים לראות את ההנפקות הציבוריות בישראל ובעיקר בוול סטריט. גם שנת 20, שנת שיא, גם בכמות החברות המונפקות, גם בהיקף הגיוס, ותראו מה קורה בתחילת 21. המגמה רק מואצת. אז שוב, נראה נהדר, אבל אם תשימו לב לשקף הזה בצד ימין, תראו רגע הבחנה שאנחנו עושים בין השקעות סיד לבין השקעות ב-Later Rounds, ותראו שבסיד יש איזושהי סטגנציה, מסי שהיה בסביבות 2015-16, ואנחנו רואים סטגנציה ואפילו קצת ירידה, ובואו נעשה גם זום לתוך זה. אפשר לראות פה בצד ימין את הקיפאון במספר סביבי הסיד וגם בכמות הכסף המגויס. אפשר לראות כאן את סך הגיוס, בעוד שב-Later Rounds יש עלייה מטאורית בין 2015 ל-2020. הרי בגיוסי הסיד העלייה היא מאוד קטנה בכסף, רק 4%, ובמספר גיוסים זה בכלל ירידה לעומת 2015. אז דפנטלי רואים פה סטגנציה בגיוסי הסיד. בצד שמאל אתם יכולים לראות את מספר החברות שנפתחות ונסגרות, חברות הזנק חדשות במדינת ישראל, וגם כאן מסי שהיה של 1,400 חברות ב-2014, ירידה ל-520 חברות. אפשר לפתוח פה דיון של שעה שלמה, האם זה טוב, האם זה רע, האם זה אומר שההייטק הפשיל ועכשיו נפתחות פחות חברות אבל הן יותר טובות. יש פה הרבה שאלות, אנחנו צריכים לחקור את זה. אני מסכים מאוד למה שאמר חברי רונן. זה המצב, זה מה שכוחות השוק עושים, אבל אנחנו צריכים לראות אם אנחנו לא מפספסים משהו, ואני אגיד לכם מה מטריד אותי בתמונה הזאת.
אני חושב שההייטק חייב להמשיך להתגוון. אם לפני 15 שנה ההייטק היה בעיקר, לא יודע, שניים, שלושה ענפים, בעיקר תקשורת ואולי עוד כמה דברים, וזה הדבר שהיה אז הכי מצליח וכולם רצו להיות חלק מענף התקשורת, היום ענף התקשורת הוא כבר ענף בשל, שלא צומח, מתחרה במתחרים שמגיעים ממקומות זולים כמו סין והודו, ואלמלא ההייטק ב-15 שנים האחרונות התגוון ונכנס לעוד תחומים, היום היינו רואים דעיכה של כל כלכלת ההייטק בישראל. ולכן אני חושב שמה שחשוב זה לא הכמות אלא הגיוון. האם אנחנו מצליחים לראות מספיק חברות צעירות בישראל שנכנסות לתחומי פעולה אחרים, לענפים אחרים, ומשבשות אותם באמצעות חדשנות טכנולוגית. וזו בעצם השאלה שאנחנו שואלים את עצמנו ברשות החדשנות, מהי ההשפעה לדווח הבינוני והארוך על צמיחת וגיוון ההייטק, מהעובדה שאנחנו רואים ירידה בכמות החברות החדשות שקמות במדינה. הדבר הזה מוביל אותי לאתגר השני שאנחנו רואים, הוא גם עלה בפאנל, הנושא של המחסור בהון האנושי. וכאן רגע לפני שאני אדריך אתכם למספרים, אני אדבר רגע עוד פעם כמישהו שהגיע מהתעשייה לאחרונה. לדעתי, וכל מי שאני מדבר איתו בתעשייה, הבעיה היום מספר אחת, החסם מספר אחד להמשך הסגסוג של ההייטק הישראלי בקצבים שראינו, ההייטק ימשיך לסגסג, אני לא באתי להביא לאף אחד, אבל בקצבים שראינו, החסם העיקרי זה ההון האנושי. ויש לדבר הזה כמה אספקטים. יש את האספקט שהרבה מאוד משרות שחברות מנסות לאייש, הן לא מצליחות. יש ויכוח על המספרים, אבל נגיד בו 15 עד 20 אלף בכל רגע שאנחנו לא מצליחים. חברות לא מצליחות לאייש משרות שהיו עוזרות להם לפתח מוצרים, למכור אותם, לשווק אותם וכו'. עוד דבר שאנחנו רואים, עלייה בעלות כוח אדם. הדבר הזה פוגע בתחרותיות. כשאנחנו מתחרים בחברות שבאות ממקומות זולים יותר, זה פוגע בתחרותיות שלנו. העובדה שהרבה חברות הייטק גדולות מייצאות משרות לחו"ל. עוד פעם, עשרות אלפי משרות שיושבות במזרח אירופה ובהודו ובכל מדינה שרק תגידו, ובמקום שעשרות אלפי אנשים נוספים יעבדו בישראל, ישלמו מס הכנסה בישראל, יוציאו את המשכורות שלהם בישראל, אנחנו עוזרים למדינות אחרות. ואולי אספקט אחרון זה התעשייה שהיא לא תעשיית הייטק, גם היא צריכה אנשי טכנולוגיה. סטודנט למדעי המחשב שלומד בצ'כיה, ילך לעבוד אחרי שהוא יסיים את הלימודים במחלקת מערכות מידע של איזושהי בנק ויעזור בדיגיטציה של הבנק. בארץ רובם ילכו לעבוד בתעשיית הייטק, אז גם הענפים האחרים בכלכלה סובלים מזה שאין מספיק אנשים. עכשיו בואו נדבר קצת על מספרים. מה שאמרתי עכשיו, אני חושב שגם ממשלת ישראל החדשה זיהתה כאתגר, ולכן היא שמה לעצמה כיעד בקווי היסוד להעלות את שיעור התעסוקה בהייטק מ-10% היום ל-15% מכוח העבודה בשנת 26. אז קצת מספרים, היום זה בערך 330 אלף מועסקים בתעשיית ההייטק. כדי להגיע ליעד של הממשלה החדשה, אנחנו צריכים להגיע לאזור 580 אלף מועסקים בעוד 5 שנים. תנו למספר הזה לשקוע, זה המון. זה מספר אדיר לעומת המצב הקיים. יש פה גרף שמראה את המשך המגמות. היום שיעור המועסקים בהייטק או בשנים האחרונות גדל בערך ב-6% בשנה, אז הקו התחתון שאתם רואים פה זה הקצב שאם נמשיך באותו קצב שהיה בשנים האחרונות, נגיע הרחק מהיעד. יש עוד קו קצת מעליו, זה אם החלטות הממשלה שכבר התקבלו בממשלה הקודמת, אכן יגרמו לאוניברסיטאות להגדיל את כמות הסטודנטים וכולי, אז המצב קצת השתפר. אבל עדיין אנחנו בפער גדול לעומת איפה שאנחנו רוצים להיות בעוד 5 שנים, ונשאלת השאלה איך אנחנו סוגרים את הפער הזה. ובדיוק לעניין הזה אנחנו צריכים לחשוב ולראות איזה תוכניות אנחנו עושים. עוד נתון מעניין זה הגיוון של ההייטק. עוד פעם, לא ניכנס פה, יש המון פרטים, אבל בגדול 30% מהעובדים במקצועות הליבה בהייטק הן נשים. מסתכלים על הסטודנטיות, האחוז הזה לא הולך להשתנות אם לא יקרה איזשהו משהו דרמטי. שיעור השתתפות של ערבים, חרדים, מאוד נמוך. ואני בא פה, אני חושב, עוד פעם, המשקפיים שאנחנו שמים זה לא הנושא של פערים חברתיים ואי שוויון שהם כמובן שם. אני שם את המשקפיים שאנחנו צריכים מספיק אנשים עם IQ גבוה שיכולים לעבוד בתעשיית ההייטק במקצועות טכנולוגיים, והאנשים האלה לא נמצאים רק אצל גברים במרכז. אנחנו חייבים להגיע למגזרים נוספים ולראות איך משתפים אותם בסגסוג האדיר הזה של תעשיית ההייטק. אז זה האתגר השני שאנחנו רואים לפנינו, כיצד נסגור את הפער הזה בכמות ובגיוון.
האתגר האחרון, ואולי הגדול ביותר, המעניין ביותר, זה האתגר של הפריון הישראלי. וכאן אני מדבר לא על הפריון של ההייטק, אני מדבר על הפריון של הכלכלה הישראלית. אתם רואים פה מספר, 43, זה נתון פריון של דולר תוצר לשעת עבודה של עובד ישראלי. אם מסתכלים על הממוצע ב-OECD, רואים שהוא בערך ב-20% גבוה מישראל, למרות תעשיית ההייטק המפוארת שלנו. אם מפרידים את תעשיית ההייטק, תראו את הפריון שם. ואם מפרידים את שאר המשק, תראו את הפריון שם. ואני חושב שזה אומר הכל. אני חושב שזה מראה על הפערים שנוצרים, על ההבדלים ברמת החיים, על ה-20,000 בעיות שישראל מתמודדת איתם, בגלל הפער הזה בפריון בין ההייטק לבין שאר המשק, וזה באמת אתגר של כלל הכלכלה הישראלית. אחד הדרכים להעלות פריון, אחת הדרכים, זה חדשנות טכנולוגית. ואני חושב שהרבה מהאנשים שיושבים פה בקהל יודעים שנעשה בארץ מחקר ופיתוח מדהים של חדשנות טכנולוגית. רשות החדשנות אפילו עוזרת הרבה מאוד בהשקעות באותו מחקר ופיתוח, אבל ברגע שמסתיים המחקר ופיתוח הזה, מלבישים מישהו בחליפה, מעלים אותו על מטוס לארצות הברית, ושם הוא מחפש להטמיע את הטכנולוגיה. עכשיו זה ברור, כי שם השוק הגדול, ושם רוצים להצליח, וישראל תמיד תהיה שוק קטן, אבל עדיין, למה לא לעשות את הפיילוטים של החדשנות הזאת בישראל? לעשות את זה מהר יותר, זול יותר, לא צריך להלביש חליפה, יש כל מיני יתרונות לעשות את זה בארץ. אז אני חושב שיש כאן אתגר איך מחברים בין כלכלת ההייטק לשאר הכלכלה והחברה הישראלים כדי להתמודד עם האתגר הזה של הפריון. אני עוד לא נכנס פה לתוכניות שיש לנו איך לעשות את זה, אבל אני אפנה אתכם אם תחפשו, יהיה לכם זמן, תחפשו קצת את התקשורת בשבועות האחרונים על שני מיזמים יפים שרשות החדשנות מקדמת, מיזם הרחפנים ומיזם התחבורה החכמה, ותראו איך באמצעות קצת קואורדינציה ממשלתית וקצת כסף וקצת גמישות רגולטורית, אפשר לעשות דברים מדהימים שגם עוזרים לחברות ההייטק לפתח את הטכנולוגיה שלהם ולשייף אותה, וגם עוזרים להטמיע את החדשנות הטכנולוגית הזאת בכלכלה הישראלית תחילה. אז זה האתגר השלישי, כיצד נטמיע חדשנות טכנולוגית בכלל המשק, וזה דברים שאנחנו מתכוונים לעסוק בהם. אז אם לסכם שתי השאלות ששאלתי, האם ישראל היא עדיין הסטארט-אפ ניישן, אז אין מה להגיד, בשנה האחרונה ישראל או תעשיית ההייטק בישראל שינתה הילוך, היא כבר לא רק סטארט-אפ ניישן, היא גם סקייל-אפ ניישן, אנחנו רואים את החברות הגדולות, גם הציבוריות, גם היוניקורנים, צומחות, וכולנו שמחים ונהנים לראות את הדבר הזה, אבל אנחנו גם לא צריכים לשכוח את עולם הסטארט-אפים ולראות איך אנחנו ממשיכים לגוון שם את התעשייה. וזה בדיוק למה אסור לנו לנוח על זרי הדפנה, אנחנו צריכים להנביט חברות הזנק בתחומים מגוונים, כמו שאמרתי קודם, להכשיר ולגוון את ההון האנושי כדי להמשיך ולאפשר להייטק לשגשג במלוא העוצמה האפשרית שלו, ולהטמיע חדשנות טכנולוגית בכלל ענפי המשק. זהו, זה מה שרציתי לחלוק איתכם היום. תודה רבה.